שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט, אני ניתאי ויוני במיינפלקס משחק סורווייבל גיימס. זה מפה חדשה שקוראים לפולאוט, היה עדכון מטורף לסורווייבל גיימס, כמו שאתם רואים אני גם 1.8 כי זה מכריח אותך להיות 1.8 עכשיו. אז בואו, קודם כל יש סאונד חדש להתחלה, זה אופ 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 אופ, וגם אפשר לשים לב שהתיבות של ההתחלה קצת המפה הזאת ממש מזכירה לי את סורווייבל גיימס 2. אוקיי, זה פעם ראשונה שאני משחק במפה הזאת, קוראים למפה הזאת פולאוט, יש עוד מפה חדשה, קוראים לה פלקס וורלד, כמו מיינפלקס וורלד. יש גם סנואובולס בתיבות עכשיו. יש הרבה דברים שאני אוהב בתקון הזה, כמו למשל הדברים החדשים בתיבות, יש קיט חדשה, קוראים לה ברבריאן, היא עולה 10,000 ג'מס, אז לא יכולתי ממש לקנות אותה, כי לא היה לי תקציב, אבל ברור שאני אחרוש ואקנה אותה בקרוב מאוד. ואני רוצה רק להרוג. אומייגאד! אומייגאד, איזה מגניב! איזה מגניב! יש שם גופה! אוי, איזה מטורף! אוו, זה אדיר! יואו! אני לא מאמין שיש שם גופה! וואו, זה עולם שממש מזכיר לי, כאילו... אוקיי, עכשיו יש גם שדה כוח, שנראה לי שהוא ליד מתכווץ במקום השלג. יש המון דברים חדשים. שגם עכשיו, מה שאני לא אוהב בעדכון הזה, זה שלמשל למצפנים הם לא כמו שהם היו פעם. עכשיו יש לך רק 5 שימושים, כאילו הם לא, השם שלהם זה לא השחקן הכי קרוב אליך, קודם כל קוראים להם סתם פלייר טרקר, הם תמיד מצביעים לשחקן הכי קרוב, זה כן, אבל ביצים גם לא היה בתיבות. טוב, אני לא יכולה להשתמש בזה בגלל אחרים. יש דברים שאני לא אוהב, יש דברים שאני אוהב, אבל כן, זה נורא נורא מגניב. אז המצפנים, כמו שהתחלתי להגיד, הם מצביעים רק לשחקן הכי קרוב וקוראים להם פלייר טרקר, אני לא אומר לך מי השחקן הכי קרוב, אני לא אומר לך כמה בלוקים הוא ממך, שזה משהו שאני לא אוהב, ואתה יכול לדעת רק את השם ואת המספר בלוקים של השחקן הכי קרוב ממך, רק אם אתה לוחץ רייט קליק עם המצפן, שזה בעצם מוריד לו אחד מהשימושים. למצפנים יש 5 שימושים, אז זה מוריד לו אחד מהשימושים. אז את זה אני לא ממש אוהב, אני אהבתי את המצפנים הקודמים, אבל... לא יודע, זה עדכון מאוד מאוד חדש, יכול להיות שהם יחזירו את זה לאיך שזה היה, את הקטע של המצפנים, אני לא יודע. אם המון המון התלוננו, אז כנראה שיכול להיות, שאולי, שיש מצב, שסביר להניח. אבל כן, בינתיים אני מאוד מתלהב מהעדכון הזה, כמו שאתם כנראה יכולים לשמוע. גם האוכל קצת השתנה, האוכל נהיה קצת פחות אופי ממה שהוא היה לפני. אפשר לשבור עלים עדיין? כן, אוקיי. אני צריך למצוא אנשים, זה משהו שאני צריך לעשות. אני מרגיש כאילו אני לא משחק במיינפלקס, אני מרגיש כאילו אני משחק בסרבר אחר לגמרי. גם עולם חדש, גם משהו בצד חדש, לוט בתיבות חדש, יש ריפיל. אם אני מנצח פה, כנראה שאני פרו. כי אני גם ב-1.8 שאני לא רגיל לזה, גם הכל חדש לגמרי, המפה חדשה. פה יש פה הרבה אנשים. הופה! הופ, טים, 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 טים. אני לא יכול להרביץ לו, אני ב-1.8! גם לא יש גופה! גופות זה מגניב! גופות זה... לא מי שאמרתי את זה עכשיו. גופות זה מגניב. וואי. אני חולה על זה. אני חולה על הקטע של הגופות. אוי, יש לי פלייר טרקר, אני יכול להראות לכם. הנה, אתם רואים? קוראים לו פלייר טרקר. ופופ. עכשיו, הוא זיהה מהכי קרוב אליי. זה כאילו נחמד. אבל אני שונא את זה. וואו. מה זה הביקון? סתום? או שיש איזה שהוא שימוש? יכול שאני יכול להגדיר שם סטרנט או משהו, אבל אז זה יעזור גם לאחרים בעצם. סופלדרופ! סופלדרופ! איזה מפגר אני! איך לא ידעתי שאני סופלדרופ? איזה טיפש, אני טיפש. כמה? 32. אני לא מקרב. מה? אוקיי. זה לא עזר לי בשיט! בשיט! אין סירות יותר אני חושב.
לא מצאתי סירה אחת. יכול להיות שפשוט זה המזל שלי, אבל... לא מצאתי סירה אחת. היי חבר, מה נשמע? חבר, היי, מה נשמע? אני זרוק עליך ביצים. אתה רוצה ביצים? ביצים! הוא מחיב לי, הוא מחיב! מסריח. כמה חצים יש לי? נגמרו. אוו! אוקיי, זה רע. Very rough. אוי. אפשר לשבור שיחים עכשיו, זה גם חדש. וואו. הסרבר השתנה כל כך, אני לא רגיל לשום דבר שהולך פה. 43. אוקיי. בשימוש הבא זה יישבר. אל תהיה מסריח, אני לא רוצה להילחם, אני רוצה להילחם באזור פתוח, חבר. באזור פתוח. Fucking mess. This is a fucking mess. אני לא יודע מה עושים. אני לא מכיר את המפה, אין לי אפילו chest root, אין לי שום דבר. Killed by border damage, זה במקום הסנאו. אני לא מבין מה הולך. אני סתם רץ לעוד שחקן אחר. למה לא מצביע לשחקן שמאחוריי? לא יודע. בוא פשוט נלחם. נהיה גברים. איפה? מה אתה עושה? מפגר. טיפש. טיפשה. יש לך גופה עכשיו. שמחה עם זה? יש לך גופה עכשיו? לא, את לא שמחה, נכון? אז היא צריכה לחשוב על להילחם נגדי קודם. אני פרו. אני גם נורא צנוע, כמו שאתם רואים. טוב, אוקיי. Just will be refill! יש refill, נכון, שכחתי, איידי הולך לספאון, איזה בסה. איידי יכול ללכת לספאון. איי. אין לי לוט כזה טוב, אני חייב להגיד. I have to say. אני יכול להרביץ להם? לא. פשוט נראה לי שהם נשארים שם לתמיד. מה יש כאן? לא דברים טובים. צריך שתי אבונינגוטס, אני צריך לכם חרב. אולי יש קרפטינג טייבל באמצע תמיד עכשיו במפות? מעניין. כל כך הרבה מתים. זה כיף ללכת על הגופות. לא, מה נסגר איתי? אני בן אדם אכזרי. מה קורה לי? יש לו פאקינג פול איירון. לא, אני לא אוהב אותך, במיוחד לא, את איך שאתה נראה וכאלה, ואת כלבך, ואת כאלה, וכדומה, והרבה דברים כמו כאלה, כן? הוא מנסה להרביץ לי וישינג רוד, אבל הוא לא הצליח, never! יש וורד בורדר, וורלנד בורדר! אין דדמץ', זה פשוט מתכווץ עד ה... דדמץ'! מה? דדמץ'! יופי! יש כאן דוד, אוקיי, את הדוד הזה אני יכול להרוג, יכול להתמודד עם הדוד הזה. בום, יש לו מצפן, חייב להשיג את המצפן שלו, לא משנה מה, המצפן. 66 בלוקים, אוקיי. יש לי חצים, יש לי שני חצים. קרפטינג טייבל, פליז, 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 אוי, וגם המצפן לא עוקב יותר אחרי הסופי הזאת, לא חשבתי על זה. קרפטינג טייבל, פליז, יש שם קרפטינג טייבל, וזה פליז, פליז, קרפטינג טייבל, פליז, הוא מתקרב מהצד, אני יודע, אני רואה אותו, הופה, לרוץ, מהר, אני חייב לאכול. אוקיי, אני רואה אותו, הוא עוצר לראות בי עכשיו, 3, 4, דמיש! יאה. ועכשיו זה גם סופר לתחילת הדמג'. זה טוב. זה אחד על אחד! אומייגאד! זה אחד על אחד, זה המשחק הראשון שלי! בעדכון. אומייגאד! אני לא מאמין. אתם זוכרים שאמרתי שאם אני מנצח אני פרו? אני לא פרו.
אני לא פרו, אבל אני שמח. אני שמח. באמת שזה מטורף. זה מטורף. ג'יזו חברים. זה, האמת, לעדכון הזה יש יותר יתרונות מאשר חסרונות, עם כל המפות החדשות וכל העניין הזה. אני באמת חושב שזה היה נחמד. וכן. אז, ועכשיו אתם אומרים לי את הסקין שלי ולא סטיב, כמו שיש את הבאג הזה ב-179. אז מעכשיו אני אצלם ב-18 כנראה, כי הסורבייבל זה רק ל-18. אז, תודה שצפיתם. אם נהנתם, תנו לנו לייק. אם אתם רוצים עוד עדכונים איתנו, תעשו לנו סאבסקרייב. תעשו לנו לייק בפייסבוק החדש שלנו אם אתם רוצים עוד עדכונים ומחצות מאחורי הקלעים ודברים כאלה. זה בדיסקריפשן. ונתראה בסרטון הבא. ביי.